חזקות או לא מספיק חזקות לשוער כמו אג'ידה. אבל כשאתה שחקן ואתה כל הזמן מנסה ומנסה עוד ניסיון ועוד ניסיון, ביתה, מה זה ביתה לשער? ביתה יש בן אדם שיכול לבעוט. גבאי לא בנבדל, וגבאי משאיר את קאלה מאחור וסוגר את הסיפור של המשחק הזה עם 3-0 לזכותה של הפועל באר שבע. השני של גבאי, הפעם הוא לא מוריד חולצה, כי אם הוא יוריד את החולצה הוא יראה את הצבע שלה על הידיים של גיא ברגר. קודם הוא ראה את הצבע של החולצה של ברגר, עכשיו הוא לא רוצה לראות יותר, ודובב גבאי כובש את השני שלו. זה אומר שהוא יחד עם רובן ריוס ממכבי חיפה צועדים בראש טבלת המפקיעים של ליגת ווינר. פתח תקווה התפרקה למרות שהגיעה לשער חוקי ביותר ולא קיבלה, אבל זהו.